נבלע לי קצת. זה אף פעם לא מספיק להם. אני אומר את זה, כל סרטון מחדש, זה לא עוזר. פאקינג שתוק. פאקינג שתוק. סוף סוף לא נחנק אבל מהריח. אוי, אוי, אוי. אני מקווה שהמצלמה תפסה את הצינור. יואו, בוא'נה, לאיזה מרחק הוא הטיס את זה. שתוק כבר. התחלת להצחיק אותי, עכשיו נבלע לי חלק בבטן. לא יודע, נתקע לי בבטן עכשיו. לא אמרת בכלל שיש לך קקי. טוב בוא. רגע, אבל אני רוצה לראות. יואו.